תודה רבה על ההזמנה, דרור, וגם אני חושב לנו יש פה איזה סגירת מעגל קטנה, כי את הרעיונות לא אגיד בוסריים, כי כבר הם היו ברורים לגמרי. דרור, דיברנו עליהם לפני 15 שנים, לפני הרבה שנים, ואני זוכר שאחרי שדיברנו על הרעיונות גם דיברנו על מה לעשות עם הרעיונות האלה, וזה היה בין מאמרים לבין ספר, ואני זוכר שדיברנו על ההבדלים בין מדעי הרוח ומדעי החברה, ואני מאוד שמח שבחרת לפרסם ספר, שזה מבטיח שזה גם יגיע לקהילה של היסטוריונים, כי זה באמת, אני לא מוצא הרבה דוגמאות שהן פונות בצורה כל כך פתוחה לקהילות אינטלקטואליות שונות. כלומר, אני בטוח שכלכלנים ילמדו היסטוריה מהספר הזה, ואני יודע שהיסטוריונים ילמדו כלכלה מהספר. אז תודה רבה דרור. בדקות שנותרו לי, קובי, אני אדבר על, כלומר, קודמיי דיברו למעשה מתוך זה שהם מבינים כלכלה. אני פחות מבין כלכלה, אבל אני ארצה לדבר על מה הספר מלמד אותנו, לא על כסף, אלא על הפוריטנים. כלומר, גם על הפוריטנים כקהילה, וגם על ההיסטוריוגרפיה של הפוריטנים, וגם לנסות לדבר על משהו שאני חושב שגם יואל וגם רון דיברו, למעשה על התנאים שהיו תנאים לא, בוודאי שלא הכרחיים, אבל היו התנאים המספיקים כדי שאנשים משונים כמו הפוריטנים ימציאו המצאה כל כך חשובה. אז המקור של ההגירה הפוריטנית לצפון אמריקה הוא ברפורמציה הנוצרית במאה ה-16 באירופה, אותם התזות המפורסמות שמרטין לותר נועץ על דלת הכנסייה בוויטנברג, שלמעשה מחוללות מפץ באירופה ומתחילות 100 שנים של מלחמות דת נוראיות ואיומות ומאבקים פוליטיים קשים שמגיעים גם לאנגליה. שם המלך הנרי השמיני מסיבותיו האישיות, גם שם יש מנהיגים שלוקחים להרפתקאות מדינות שלמות בגלל סיבות אישיות, נהיה למעשה הופך מקתולי לפרוטסטנטי, ואז מתחילה מטוטלת אנגלית בין מלכים קתולים לפרוטסטנטים, למעשה עד לסוף המאה ה-17, כמו שדרור כבר אמר, ומביאים למאה ה-17 מדממת באירופה. מהפכה, מלך מוצא להורג, אנגליה הופכת לרפובליקה, אחר כך לפרוטקטורט, חזרה למלוכה עם איזושהי נטייה קתולית, עד לאותה מהפכה מהוללת של 1688, שבה באופן סופי, זה אנחנו יודעים היום, אנגליה הופכת להיות מלוכה ומדינה פרוטסטנטית, וגם מתחילה 100 שנים של מלחמות אירופיות שהזלגו אל העולם החדש. ולא במקרה, רק מספר שנים אחרי אותה מהפכה מהוללת והתחילה של הסדרה של המלחמות שמתרחשות גם בצפון אמריקה, אז מומצא הכסף. אז זה הרקע האנגלי להתיישבות הפוריטנית בצפון אמריקה, שמתחילה ב-1620 על ידי קבוצה קטנה של ספרטיסטים, שהם, כינוי הגנאי שלהם הוא פוריטנים, מכיוון שהם רוצים לטהר את הכנסייה האנגלית האנגליקנית מהשערים הקתולים שלה, כי הכנסייה האנגליקנית היא פרוטסטנטית להלכה, אבל למעשה משמרת הרבה מאוד מהפרקטיקות הקתוליות של הטקסיות והסקרמנטים וכולי. אז מבחינת השוליים הפרוטסטנטים זה בוודאי לא מספיק, ויש קבוצה שעל גבי אוניית המייפלאואר חוצה את האוקיינוס, מקימה את מושבת פלימות, ומאז למעשה לא שומעים אותם, הם לא מעניין אותם, כלומר הם לא רוצים להיות בקשר עם העולם הישן, המושחת,
אלא הם רוצים שפשוט יניחו אותם לנפשם. אבל 10 שנים אחר כך, כשמתגברים המתחים בתוך אנגליה, כשיש רדיפות של פוריטנים על ידי הממשל הפרוטסטנטי, על ידי הממסד הפרוטסטנטי, אז מתחילה אותה הגירה גדולה, עם או בלי מרכאות, שנמשכת 10 שנים, למעשה עד לפרוץ מלחמת האזרחים האנגלית, על רקע אותם מתחים, ובמהלך אותם שנים עוברים בין 40 לבין 50 אלף פוריטנים, ומתיישבים בתחילה בבוסטון, ואחר כך כמו מניפה אל תוך במושבת מסצ'וסטס. ההתיישבות הזאת היא ייחודית בתולדות הייתי אומר הקולוניאליזם האירופי בכלל, מכמה בחינות. ופה אנחנו, כלומר כל זה בסופו של דבר יסייע לנו להבין למה דווקא אותה קבוצה מוגדרת, מתוחמת, שמגיעה כגל אחד לעולם החדש, מסוגלת להמציא המצאה כזאת כמו כסף הנייר. אז קודם כל המוטיבציה שלהם להגירה היא דתית ולא כלכלית, שלא כמו מהגרי פלימות שרק רוצים להתרחק מהעולם, הם לא רוצים להתנתק מהעולם, הם רוצים להמשיך להיות בקשר עם אנגליה, קשרי מסחר, יש להם, כמו שדרור אמר, יש להם קרובי משפחה באנגליה, אבל הם כן רוצים שיניחו אותם לנפשם ולעסוק בפולחן שלהם כפי שהם רוצים וכפי שהם מבינים. הם רוצים להקים חברת מופת, חברה קדושה, אלו מילים שלהם, a city upon a hill, כלומר למעשה להיות אור לגויים, להראות לאנגליה את הדרך הנכונה. בניגוד גמור, לדוגמה לווירג'יניה, מושבת וירג'יניה בת זמנה, ששם כל מה שמעניין אותם זה לגרוף כסף, ובהתחלה לחזור לאנגליה עשירים, אחר כך זה כבר הופך להיות settler colony, אבל בהתחלה, כלומר אני עוד אדבר על הניגודים האלו. כלומר הם עוזבים את אנגליה בשביל חופש פולחן, וכמו שדרור אומר, לא כדי לקיים סובלנות דתית כפי שאנחנו מבינים אותה כלל ועיקר, אלא הם כופים את הפוריטניות שלהם על הקהילה שלהם, על מי שרוצה להצטרף אליהם, וזה כבר בסוף המאה ה-17 זה מגיע להוצאה להורג של קווייקרים מפנסילבניה שמגיעים, וכמו שקווייקרים יודעים, מגרשים אותם חוזרים, מגרשים אותם חוזרים עד שתוליב אותם. כלומר הם לא מוכנים לקבל, כלומר אין להם פרקטיקה של סובלנות דתית כפי שאנחנו מבינים אותה. אבל הדחף הזה לחצות את האוקיינוס הוא חריג, ובטח שלא קשור למטרות אימפריאליסטיות קלאסיות. החריגות הנוספת שלהם היא החברות שלהם שהיו קומוניטריות וקהילות הדוקות וקהילתיות מאוד. בניגוד חד שוב לכל מה שאנחנו רואים באותו הזמן. הם מהגרים כמשפחות שלמות, הייתי אומר אפילו שבטים, שעם על טפם ונשיהם וחוצים את האוקיינוס ומקימים, כן, לא סתם הם מכירים את ערים שנקראות ניו סאסקס, אחר כך ניו יורק, כלומר אלו הם רוצים לחדש את הקהילות שלהם בעולם החדש. החברות הן הדוקות מאוד, והתיאולוגיה הקלוויניסטית שלהם היא גם כן שונה מכל המהגרים האחרים. הפרמטרים כמו שוויון מספרי בין המינים, גם תפקידי הנשים בחברות האלו, מספרי הילדים, הקרבה הגיאוגרפית, כלומר הם לא רוצים להתפשט, הם רוצים להישאר מלוכדים, כל זה משמר את הלכידות שלהם, גם דרך מוסדות כמו האספות שלהם, הטאון מיטינגס, כן, שאלו מוסדות שנמשכים עד היום בניו אינגלנד, הם מוסדות דמוקרטיים שבהם הם משתתפים באחוזים חסרי תקדים.
האוריינות שלהם גם היא אין לה אח ורע בתקופה הזאת. הם מגיעים לידיעת קרוא וכתוב אוניברסלית, קרוב מאוד לחברות מודרניות. גם נשים וגם גברים מקימים מוסדות השכלה, בהתחלה בתי ספר, וב-1636 מקימים את הרווארד, כמה שנים אחר כך את יייל. כלומר אלו הקולג'ים הראשונים בעולם החדש שמוקמים. ושוב, הידע, העיסוק שלהם בלימוד ובקריאה הוא יוצא דופן מכל היבט שהוא. החברות האלו הן חברות תיאוקרטיות, כלומר הטשטוש בין הפוליטי והדתי הוא רב. הסמכות הרוחנית יש לה השפעה רבה על מי שיבחר לסמכות פוליטית. כלומר זה לא שהכמרים, זאת אומרת זה לא תיאולוגיה נאמר כמו ברפובליקה האסלאמית של איראן שבה השליט העליון הוא איש דת, אבל על מנת להיבחר לתפקידים בכירים אתה חייב להיות חבר מלא בכנסייה, מיד אני אומר מה המשמעות של זה, ויש לסמכות הרוחנית השפעה רבה על הבחירות עצמן. כלומר במידה רבה מדובר בתיאוקרטיות. הפעילות הכלכלית שלהם גם היא שונה מכל מה שיש עד אז בעולם החדש, בוודאי שבדרום אמריקה, אבל גם בהתיישבות הספרדית והפורטוגלית, אבל גם בצפון אמריקה. כלומר בווירג'יניה יש לנו מתיישבים שמגדלים מהר מאוד כמעט אך ורק טבק, ובניו אינגלנד ובתחילה במסצ'וסטס יש חוות קטנות שהן למעשה מגדלות לצריכה עצמית ולשווקים מקומיים. כלומר כן יש רשתות מסחר וקשרים עם שווקים מרוחקים יותר, כלומר דרור מדבר על הפרוות של הבונים ועל דגה ועצים, אבל רוב הפוריטנים עוסקים יש להם משקים קטנים יחסית ועוסקים בחקלאות. עכשיו, על מנת להבין את החברות האלו, אולי ההשוואה שאני מוצא אותה מועילה ביותר היא לתנועה הקיבוצית, שהלהט האידיאולוגי מביא אנשים לעזוב את מקום מגוריהם, לנסות ולהקים חברות שונות מתוך להט שאפשר לומר שהוא להט דתי, להט אידיאולוגי, אבל בתוך מספר דורות קטן מאוד החברות האלו, למרות ההשפעה העצומה שלהם על הדורות העתידיים ועל החברות שיקומו בעזרתן, הן מאבדות את הרבה מהסממנים הראשונים שלהם ולמעשה נכנעות לכוחות השוק. זה מה שקורה גם בתנועה הקיבוצית וגם לפוריטנים, שהדור הראשון של ההורים הם אנשים שמונעים בלהט דתי חזק מאוד להקים חברות מופת. התנאי להיות חבר מלא בקהילה הוא להיות חבר וחברת כנסייה, שזה אומר לעבור קונברסיה דתית, לקבל איזשהו אות אלוהי התגלות שהם נבחרו להיות סיינטס, קדושים, כלומר הם יהיו בגן העדן ולא בגיהנום נצחי. ומי שעובר התגלות כזאת עובר מה? חקירה בוועדה, כן? כמו בקיבוצים, הוא יושב מול 10-15 אנשים שכבר עברו את ההתגלות הזאת, והם שואלים על ההתגלות. איך זה היה? מה ישו אמר לך? איזה מלאכים ראית? ואז הם פוסקים האם זוהי התגלות אמיתית או שזה השטן משתה באותו אדם. אז בהתחלה כולם חברי כנסייה, אבל דור הבנים ודור הנכדים יש כבר הרבה פחות התגלויות, ואז מתחילה שרשרת של אירועים שבסופו של דבר תביא להתמוססות של התיאוקרטיה הפוריטנית.
אבל כמו החברה הקיבוצית, כלומר גם לחברה הפוריטנית למרות גודלה המוגבל יש השפעה אדירה על מה שיקרה בתחילה במושבות, בקולוניות ואחר כך בארצות הברית. אבל לא צריך להפריז בהשוואה הזאת כי אחרי הכל הפוריטנים פועלים בסביבה קפיטליסטית או פרוטו-קפיטליסטית וברור שבקיבוצים אי אפשר היה להמציא את הכסף המודרני אבל זה כן קורה אצל הפוריטנים. השאלה היא מדוע החדשנות מתרחשת דווקא שם ואני חושב שהתשובה לכך תבונה בהון התרבותי שלהם, כלומר במטענים האינטלקטואליים שהם מביאים איתם מאנגליה והאופן שבו הם מצליחים להשתמש בהם בסביבה שונה מאוד מהסביבה המקורית שממנה הם מגיעים. מבחינת התשתית הכלכלית הם משתתפים, אפשר לומר, במעין מיזמים פרטיים, בחקלאות, בדייג, בייצור בקנה מידה קטן, בחקלאות בקנה מידה קטן, כשהבסיס החברתי והפוליטי והכלכלי הוא בעלות על קרקע. עכשיו, אחוז בעלי הקרקע במסצ'וסטס הוא מרקיע שחקים. כלומר באנגליה למעשה במאות שנים שקודם לכן אנשים מאבדים את הבעלות שלהם על הקרקע ולכן יש מעט בעלי קרקע ולכן יש מעט באופן יחסי כאלו שיכולים להשתתף בחיים הפוליטיים שהתנאי להם הוא תשלום מיסים שהוא תלוי בבעלות על קרקע ולכן באנגליה פחות או יותר אנחנו מדברים על כ5% מהאוכלוסייה משתתפים הבוגרת משתתפים בבחירות, במסצ'וסטס זה קרוב יותר ל50, כלומר יש לנו פה דמוקרטיזציה חסרת תקדים בעולם, בהיסטוריה, יותר מאשר בעולם הקלאסי, שנובעת פשוט מהתנאים באמריקה שבהם יש אדמה זמינה. יש אדמה זמינה כמעט בחינם או בחינם והאפשרות של אנשים להיות בעלי קרקע, מאפשר להם להשתתף בחיים הפוליטיים, להשתתף בבחירות, להיבחר בעצמם והדבר הזה הוא אין לו אח ורע והוא למעשה מאפשר עלייה של מעמד ביניים שהוא גדול וחזק שמשתתף באספות שבוחר שופטים, שבוחר שריפים וזוהי החברה הדמוקרטית ביותר בעולם. העצמה הזאת מביאה, אני חושב כמעט באופן טבעי, לאוטונומיה ולחשיבה עצמאית ולהסרת חסמים חברתיים וכלכליים. כלומר, במקומות שבהם אנשים יש להם קול בכלכלה אז הם ובחברה ובפוליטיקה הם מסוגלים לחשוב וליזום, אנחנו מכירים את זה ממקומות קרובים יותר. מבחינה משפטית הם מביאים ונושאים את המורשת המשפטית של ה-common law, מכילים אותו במסצ'וסטס עם דגש על זכויות קניין, כלומר הקנאות לזכויות קניין היא כמובן תחלחל עד למהפכה האמריקאית, אבל אצל הפוריטנים זה גם משולב עם כלכלה מוסרית שמעודדת עמלנות וחסכנות, כן? אותה תיאוריה של ובר, אולי זו החברה שהיא האב טיפוס של חברה כזאת, דבר שהוא גם גורם מרסן אבל גם מעודד צמיחה כלכלית מהירה מאוד כפי שמתרחש במסצ'וסטס. וחשוב מכל, המרחק שלהם ממרכזי השליטה האימפריאליים, מאנגליה, הם למעשה לא רק מאפשרים להם, אלא מכריחים אותם להמציא ולפעול בצורה שלא הייתה א' מתאפשרת, אם הם היו קרובים יותר, אם הפרלמנט היה קרוב יותר, והם גם לא היו, א' הם לא היו יכולים, וב' הם לא היו צריכים, כי הפרלמנט היה מחוקק עבורם.
עכשיו זה כמובן, אחר כך הם קוראים לזה ה-salutary neglect, ההזנחה המבורכת במהפכה האמריקאית, שהם אומרים עד עכשיו נתתם לנו להתפתח בשקט ותראו כמה טוב יצא מזה, אבל למעשה האנגלים פשוט זה לא מעניין אותם. לא מעניין אותם, הם לא מתעניינים במה שקורה שם, הם מקבלים, יש להם את הדיבידנים של אימפריה, אבל הם לא מעוניינים בניהול האימפריה, ולכן למעשה יש את העול על החברות האלו למשטר את עצמם ולפעול באופן עצמאי כדי לפתור בעיות כמו היכולת לשלם לחיילים שחוזרים מקמפיין צבאי. כלומר הצורך הכלכלי, התשתית המשפטית, התודעה הדמוקרטית שמעודדת חשיבה עצמאית והמרחק משלטון ריכוזי מהווים יחד מעין סופה מושלמת שמספקת את התנאים להמצאת הכסף. עכשיו אני רוצה לעבור למשמעות של easy money בהבנתנו את הפוריטנים. החשיבות של הפוריטנים באתוס האמריקאי עולה בהרבה על מספרם. ההגירה הגדולה היא בעצם הגירה קטנה, התיאוקרטיה הזאת לא מתקיימת לאורך זמן, והסיבות לכך הן רבות ומגוונות ואין לי זמן להתעכב על כך, אבל אמריקה נתפסת ואחר כך ארצות הברית במשך הרבה שנים, בעיקר מאמצע המאה ה-20 והלאה, כ-New England writ large. כלומר כל הדברים שנתפסים כטובים בניו אינגלנד הם למעשה רואים אותם באמריקה, או כפי שאמריקה צריכה להיות במאבק בתקופת המלחמה הקרה. ולאור זאת היסטוריונים חשובים כמו פרי מילר וסקוון ברקוביץ' רואים את החברה הפוריטנית המקורית בתור קהילה דתית הומוגנית ומוסרית עם איזושהי מטרה אידיאולוגית מוגדרת, ורק כוחות השוק למעשה והנטיות האינדיבידואליסטיות מכריעות אותה מאוחר יותר ומשחיתות אותה. מול הגישה הזאת שרואה למעשה את רגע הקמת מסצ'וסטס כאיזשהו, ואת השניים שלושה דורות אחר כך כאיזשהו רגע שיא בהיסטוריה לא רק של הפוריטנים אלא של אמריקה כולה, יש גישה אחרת של היסטוריונים מאוחרים יותר שרואים את ההיסטוריה את הפוריטנים כאיזושהי אנומליה, כשריד ימי ביניים מאובן כפו ששונה וחריג לאור כל מה שמתרחש בעולם החדש, בוודאי אל מול וירג'יניה שהיא הארכיטיפוס השני. ואומרים אם רוצים להבין את אמריקה ואת מה שמתפתח ממנה צריך להסתכל על וירג'יניה, על האנרכיה שמה, על רדיפת הבצע, על הגזענות, על ההתפשטות הגיאוגרפית המהירה. זהו המודל של אמריקה ולא הפוריטנים, כן? ויש את שני המודלים האלו למעשה שנאבקים אחד בשני כדי להסביר את ההתפתחות של ארצות הברית. סליחה. עכשיו בהמצאת הכסף אנחנו רואים שוב את הפוריטנים, למעשה מה שדרור עושה הוא מחזיר אותם אל ההיסטוריה. הם כבר לא אותם רודפי מכשפות ואנשים שנטועים באיזשהו עולם זר ומוזר, אלא סוכנים רציונליים שמתמודדים עם בעיות בנות זמנם שאין להם פתרון ומביאים, מסוגלים להמציא פתרון שהוא פתרון מופלא הייתי אומר. הם שוב חוזרים אל תוך ההיסטוריה האמריקאית, הפעם כממציאי הכסף, והספר מהווה תיקון חשוב לתפיסה שרואה אותם בתור מי שלא שייכים לזרם המרכזי והתנועה והמומנט של ההיסטוריה האמריקאית.
אוקיי, אני אסיים עכשיו, אולי יהיה עוד זמן לשאלות, אז שוב, כלומר הספר הזה הוא, אני לא בטוח שדרור התכוון לכך, אבל הוא עושה שירות לפוריטנים בכך שהוא מחטא אותם מהחטא, לא הייתי אומר הקדמון, אבל של ה-20-30 שנים האחרונות בתנועה ההיסטוריוגרפית. תודה.